הם שירים אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך, משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה, שושן הבירה, לבית הנשים, ליד הגט צריך המלך, שומר אנשים ותשאיר מלכותיהם. והנערה אשר תיטה בעיני המלך, לא שתת בשביל, והייתה בדבר בעיני המלך והיה כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמיני בן איש ימיני, אשר הגלה מירושלים עם הגולה אשר הגלתה את יחמיה בארץ יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויאמר את עדתה היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבד. ויהי בהישמע דבר המלך בדתו, ויקבץ נערות רבות משושן הבירה אל יד הגיא, ותיקח אסתר אל בית המלך, אל יד הגיא שומר אנשים. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו. ויפעל את עמוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישנה ואת נערותיה לטובת בית הנשים. לא הגידה אסתר את אמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. וככל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מלוכיהן 6 חודשים בשמן עמוק ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה. לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך, בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים. שני אל יד שעשתה שרית המלך, שומר הפלגשים לא תבוא עוד אל מלך, כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. והגיע תור אסתר בית אביחיל דום מרדכי, אשר לקח לו לבד לבוא אל מלך, לא ביקשה דבר כי אם אשר יאמר הגיא שרית המלך שומר נשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש לבית מלכותו בחודש העשירי ובחודש טבת בשנת 6 למלכותו. ויואב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימלכה על מלך השני. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר, והלכה במדינות אשר ויתן נשאר קריאת המלך, ויקבץ בתולדות שני ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מעמד מרדכי אסתר אותה, כאשר הייתה נאמנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, כסף בגדם בתרש 2 סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך.